סוכר, שמן, שם. סיימתי אתמול, אמרתי שעדיף להשתמש בשמן זית ועם הכשר טוב, וצריך הכשר טוב. שכל מי שנמצא בסביבה ויש לו עצי זית, באים הערבים שקוטפים את הזיתים מהמטע הקטן שיש להם בחצר, הם אוספים את זה בשבילו רעה, לא יאמין, חושב סתם אומרים מגזימים, אבל זהו המצב. הערבים אופים לבד את הלחם שלהם, אז הם קונים קמח לא בשקיות של קילו, אלא בשקים של 25 קילו. אחרי שהם גומרים להשתמש בשקים, הם שומרים את זה. בשקים האלה הם אוספים את הזיתים מהמטע, או יש גם שקים של תערובת לעיזים, וגם זה, יש להם שקים, הם נותנים את התערובת לעיזים, שזה חמץ ממש, ואחר כך בשקים האלה אוספים את הזיתים, מביאים את זה לבית הבד, שופכים את זה לתוך המכונה, וככה מכינים שמן זית, וממילא אם זה לא עם הכשר ולא יכשירו את בית הבד, אי אפשר להשתמש בשמן לפסח, למרות שזה שמן זית, מה כבר יכול להיות? אבל הנה, יכול להיות ממש חמץ. ולכן חשוב, גם כשמוכרים שמן זית, שיהיה עם הכשר טוב, שהיה פיקוח כמו שצריך, שזה באמת קשר לפסח. דברי חלב. אז כך, באופן כללי מקובל שלא אוהבים להשתמש בדברים שנעשים מחוץ לבית, ולכן אם אפשר להסתדר בלי חלב בפסח, יש כאלה שרוצים להסתדר בלי חלב. בעיקרון, אני חושב שאפשר להשתמש בוודאי בחלב שהוא עם הכשר טוב, בתנאי שכתוב עליו, אתם תראו על השקיות של הכשר לפסח, כתוב כשר לפסח ערב פסח, והכוונה היא שהחלב נחלב לפני פסח, אבל סינון לפני פסח בערב פסח עם השגחה לפסח, וזה החלב שלכאורה לא אמור להיות שם בעיה. זה חלב, לא הכניסו, לא מערבים שם שום דבר. יכול להיות שהיה תערובת שנכנס בתוך החלב באופן טבעי, אבל זה סונן לפני פסח. ברגע שזה סונן לפני פסח, אין לנו בעיה עם זה, ולכאורה אפשר להשתמש. יש כאלה, אני אספר לכם מהילדות שלי, אז אני יודע, היינו הולכים בכפר חב"ד, בחיסור של רבקין, עליו השלום, היה לו רפת חלב, היינו 3 ימים לפני פסח, כבר הכשיר את הרפת, והיינו עומדים בזמן החליבה, חולבים מהפרה ישירות לתוך כלים שלנו של פסח, זה היה כלים של הרפת. כלים של הרפת לא השתמשו במשך הפסח במטבח פסח. זה הכלים שבהם הביאו את החלב מהרפת. אחרי זה עבר סינון לתוך כלים אחרים שבהם השתמשו בפסח. את הכלים של הרפת שמו בצד לשנה הבאה. אבל אני לא אומר, אני חושב שעדיין אפשר, אם מישהו רוצה, כן להשתמש בחלב שבשקיות, אם זה עם הכשר טוב, זה קשר לפסח, ערב פסח, לכאורה אפשר להשתמש. על דרך זה, ברמה פחות מהחלב עצמו, זה גבינה לבנה, לבן או שמנת, דברים כאלה שלא מערבים חומרים. לא מערבים דברים אחרים, אלא זה השמנת או דברים לבנים. יש מקום שאפשר להקל, כל אחד איך שהוא נוהג. מי שלא רוצה, לא משתמש. יש כאלה שדברים אחרים הם לא יכולים לאכול, הם זקוקים לזה, אפשר להקל. ודאי לילדים שאפשר להקל, ואפשר לתת לילדים לשתות חלב ולאכול לבן, אם זה קשר לפסח, ערב פסח, אין בעיה. תבלינים. באופן כללי, שוב, כיוון שאנחנו לא רוצים להשתמש בדברים שנעשו מחוץ לבית בפסח, אז תבלינים, שזה דברים שהם מחוץ לבית ואפשר להסתדר בלי, משתדלים להסתדר בלי. ולכן בפסח לא כל כך רוצים להשתמש בתבלינים, ומנסים עם ירק לטבל, עם סלרי וכדומה,
כל מיני דברים אחרים שנותנים טעם ולא עם תבלינים. בכל מקרה, אם יש מי שאצלו בבית לא מסתדרים בלי תבלינים, וזה מאוד קשה להכניס בבית שלא ישתמשו בתבלינים בבית שלא רגילים בו, קשה, האוכל טפל, לא מרגישים טעם באוכל ורוצים תבלינים. במצב כזה לפחות לקנות תבלינים עם הכשר טוב. אני צריך עוד פעם להסביר מה אני מתכוון הכשר טוב, אמרתי אתמול. עם הכשר טוב, ואז יודעים שאפשר להשתמש ורגועים יותר. זה נעשה בזהירות לפסח. אני אסביר קצת יותר, לתת דוגמה, לסדר את האוזן. יש תבלין שנקרא כמון. מי שמכיר בתבשילים מזרחיים לא עובר בלי כמון. לא מסתדרים בלי כמון. ובכמון זה תבלין כזה, כמון זה תבלין כזה שהוא גדל במצב שיכול להיות בו גרגירי חיטה, כפשוטו, דגן, בין הגרגירים של הכמון, וממילא יש בעיה. אז מה, צריכו לשבת ולברור, וזה כמויות גדולות מאוד, מאוד קשה. אז אני יודע שבעבר, אני מקווה שזה יפסיק, אבל בעבר היה הכשר מסוים, שהוא עלה על פתרון פשוט מאוד. הוא אומר, מה הבעיה? אנחנו נרטיב את התבלין לפני פסח. ואז החיטה שיש שם תחמיץ, זה יהיה חמץ. ואחרי שזה יהיה חמץ, אנחנו נטחן את זה. ואז ממילא החמץ בטל, בערב פסח החמץ בטל, זה תחון, וזה מעורבב טוב בהכל יחד, וממילא החמץ בטל, ועכשיו אפשר להשתמש בכמון לפסח, וכך מכרו כמון כשר לפסח. אתם מבינים שזה לגמרי לא סביר לנהוג כך ולהשתמש בצורה כזו? ולכן אני אומר, אני סיפרתי את זה בשביל שנבין כמה מקום יש לזהירות בתבלינים. תבלינים הרבה פעמים זה דבר חריף. אם זה נטחן במטחנה שטחנו דברים שהם חמץ, אז זה בולע וממילא זה נעשה. דוגמה נוספת לתבלין. אתם תראו שלמצוא פלפל שחור כשר לפסח, בהכשר הרב לנדה אין. רק פלפל לבן. למה? יש סיבה לזה. הפלפל שחור, ההבדל בין פלפל שחור לפלפל לבן זה אם טוחנים את זה עם הקליפה או בלי הקליפה. הקליפה של הפלפל הוא שחור והוא נותן טעם מיוחד בפלפל. אבל יש בעיה בפלפל השחור. למה? כי הפלפל בטבעו כשהוא גדל נעשה עליו פטריה. הוא מקבל פטריה ואז מקלקל את הטעם שלו, וככה הוא גדל. הדרך היא, בשביל לעשות פלפל שחור, שוטפים את הגרגירים של הפלפל באלכוהול, כדי להוריד את הפטריה. ואחרי זה טוחנים את הפלפל, וזה הפלפל שאנחנו משתמשים. אז לכן פלפל שחור זה פלפל שעבר שטיפה באלכוהול. ולפסח לא מאשרים דבר כזה. ברור, כי אלכוהול יכול להיות חמץ. ולכן מה שעושים, רק פלפל לבן. פלפל לבן זה הפירוש, פלפל שגירדו את השחור, הורידו את השחור, וממילא אין שם פטריה, לא תצטרכו להשתמש באלכוהול, וזה טחנו. בנוסף, יושב משגיח ובורר את כל הגרגירי פלפל לפני שטוחנים אותם. וזה עבודה גדולה, עבודה קשה. לכן, אם אתם תלכו לחנות ותקנו פלפל לבן כשר לפסח בהכשר הרב לנדה, אתם תקבלו כמות של שליש מהכמות הרגילה באותו מחיר כמו כל השנה. כל השנה זה מלא, בערב פסח כשר לפסח זה שליש, כדי לחסות את העלות של המשגיח. זה עבודה גדולה מאוד, זה יקר יותר, אז הם לוקחים אותו מחיר, נותנים כמות הרבה יותר קטנה. בכל אופן, אני מספר את זה שנבין כמה חשוב להקפיד. אם כבר משתמשים בתבלינים, להשתמש בכאלה עם הכשר טוב. כן. אוקיי. זה
כשאנחנו מדברים בתבלינים, לחילופין, אם מישהו בכל זאת רוצה, וזה יכול להיות דרך, לנהוג שכן להשתמש בתבלין בפלפל לבן, לקנות פלפל לבן שלם, לשטוף אותו לפני פסח, לברור אותו ולראות שהוא נקי, ואז לטחון לבד. זה אפשרות שאולי אפשר, מי שרוצה כן להשתמש בפלפל, קשה לו בלי, זה דרך. עצה נוספת, שהרבה מתחבטים מה לעשות, הם רגילים במרק לשים פפריק ולשים פטרוזיליה ולשים כוסברה, כל מיני דברים וצמחים כאלה ששמים בשביל לתת טעם, ובפסח אנחנו לא משתמשים, כי בפסח אנחנו משתמשים בירקות כאלה רק שאפשר לקלף. ירקות שאי אפשר לקלף אנחנו לא משתמשים, ולכן אי אפשר לקלף פטרוזיליה ואי אפשר לקלף את כל הירק הזה שנותן טעם, ויש כאלה שבלי הטעם הזה אז אנחנו אוכלים קש. אז מה העצה? אני סתם אומר לכם כעצה שאפשר לעשות בערב פסח, לקנות את הירק הזה, לשטוף אותו כמובן היטב, לבשל אותו במים, לקחת 2 חבילות פטרוזיליה, לשים בתוך סיר עם ליטר מים או 1.5 ליטר מים, להרתיח את זה 20 דקות, ואחר כך לסנן את המים דרך בד. להשתמש במים כתבלין, זה תמצית. זה יוצא, כל הטעם יוצא מהירק למים. יש לכם את הטעם של הפטרוזיליה במים, מסונן לפני פסח, וממילא אם היה משהו זה בטל, וככה אפשר להשתמש. אפשר לעשות את זה עם פלפל חריף, אפשר לעשות את זה עם פטרוזיליה ושומר, כל הדברים האלה שמבשלים לפני פסח מסננים, ויש בקבוק תמצית, וזה עוזר. טוב, כבר נגענו בפירות וירקות. אז כך, הסדר הוא שאנחנו רוצים להשתמש בפסח רק בפירות וירקות שאפשר לקלף אותם. ומקלפים, אפשר לקלף בפסח. זה לא בעיה כי זה בקר. אני מקלף את זה ויורד הקליפה וזהו. אבל ירק כזה שאי אפשר לקלף, אנחנו לא משתמשים. כל הירקות בפסח מקלפים. יש כאלה שאומרים, אנחנו בלי קליפה, זה לא טוב למעיים ולא זה... אין מה לעשות, בפסח זה מה שאנחנו משתמשים. מקלפים כל דבר. ישנם כאלה שרוצים להשתמש בפלפל ורוצים לקלף את הפלפל. אין בעיה. אפשר לקלף את הפלפל עם מקלף. זה עבודה קשה מאוד. יש דרך מאוד קלה לקלף פלפל. לשים את זה, לקלוא את זה על האש, ואז הקליפה נפרדת מהפלפל. לפסח לא עושים את זה. לפסח לא עושים את זה. כי ברגע שאני חיממתי את הפלפל עם הקליפה, כל הפלפל הוא כמו הקליפה. זה כבר לא יעזור קילוף. כי ברגע שבישרתי את זה, מה שהיה בקליפה נכנס לתוך הירק עצמו. הקילוף עכשיו לא יעזור. ולכן רק לקלף כשזה קר. אותו דבר יש מה, לעשות חצילים על האש בלי הקליפה, אי אפשר לעשות חצילים על האש. אז לא עושים חצילים על האש בפסח. כי לשים חצילים, נכון שאוכלים אחרי זה מורידים את הקליפה, אבל כשמורידים את הקליפה אחרי שזה כבר יתבשל, זה לא עוזר. כי ברגע שבישלתי יחד, הקליפה והירק נעשו אחד. תוריד את הקליפה, הירק עצמו הוא כמו קליפה. ולכן מקלפים כשזה קל. לא מחממים בשביל שיהיה קל לקלף. כן? גם עגבניות רוצים לקלף, חולטים במים חמים, ואז יורד הקליפה מאוד קל, זה לא שווה בפסח. זה כאילו שלא קילפת. פשוט עם מקלף, כשזה קל. יש כאלה ששואלים, רגע, אם אנחנו לא אוכלים ירקות, אלא רק כאלה שאפשר לקלף, איך אנחנו אוכלים חסה בפסח? בליל הסדר כולנו אוכלים חסה כמרור. אז זה נכון, אנחנו משתדלים כל ירק שאפשר לקלף. כשאין ברירה, צריך לאכול מרור, וזו הדרך היחידה,
לקיים מצווה של אכילת מרור, אז אנחנו אוכלים חסה בליל הסדר בלבד, גם אם זה לא כלוף, שטוף היטב וכולו ומיובש כמו שצריך, וככה אנחנו משתמשים בשביל המצווה. עכשיו, מה זאת אומרת? איך אפשר? אז רגע, אז אולי מכאן נלמד שלא צריך להקפיד? זה לא נכון. כשאין ברירה, זה מה שעושים, ואני נותן על זה תמיד את הדוגמה. בעזרת השם אנחנו מצפים בכל רגע. משיח יגיע ואנחנו נקריב קורבן פסח. ונצלה את הקורבן פסח על האש. מה יקרה אם חתיכת בשר תיפול על הרצפה? אנחנו נשטוף ונאכל את זה. למה? כי יש איסור. להסירו ממנו על בקר. יש איסור לעשות נסו. אז ממילא אין ברירה. אם אני יודע שעל הרצפה לא היה חמץ, אם היה חמץ אסור יהיה לאכול כי זה חמץ, אבל אם על הרצפה לא ראיתי חמץ, לחשוש אולי היה חמץ, בגלל זה לא לאכול את הבשר של קורבן פסח, אי אפשר, כי זה מצווה מהתורה. אז אי אפשר להדר במקומות כאלה. על דרך זה השם יעזור לכולנו שנאכל עוד השנה את הקורבן פסח, גם אם הוא יפול על הרצפה, העיקר שנאכל. ואותו דבר החסה, גם אם היא לא כתובה, אנחנו אוכלים כי בזה מקיימים מצוות מרור. דרך אגב, בהקשר לאותו החסה, ישנם כאלה ששואלים, כיוון שהם סובלים, יש להם חוסר ברזל, ויש כאלה חלשים או אישה אחרי לידה, בהיריון וכדומה, שיש מחסור בגוף בברזל ורוצים בפסח לקחת כדורי ברזל. עכשיו, הכדורי ברזל, גם אם אין שם תערובת חמץ, זה לא נעשה בהשגחה לפסח. זה לא נעשה בזהירות לפסח. אין ברירה, אז לוקחים. אז אני אומר, לכתחילה עדיף לאכול חסה. יש בה הרבה ברזל, למרות שלא מקלפים, יותר טוב מאשר לקחת כדורי ברזל. כי צריך להבין, יש רמה בכל זאת. נכון, זה לא כלוף, אבל בכדורי ברזל זה בכלל מיוצר מחוץ לבית, בלי השגחה לפסח לגמרי, אז עדיף לאכול לא כלוף. בכל אופן, ההקפדה לקרב. אני אזכיר עוד נקודה, כל אחד ינהג איך שהוא רוצה. אני יודע שיש כאלה שעוברים בבית סכין מיוחדת לקילוף. אני לא חושב שצריך. אני לא רוצה לאף אחד להגיד שישנה מהרגילות או מה, אבל בעיקרון אני לא חושב שצריך. אנחנו שוטפים, לפני שמקלפים, שוטפים את הפרי, ואחרי זה מקלפים. אף פעם אנחנו לא שומרים באיזה צד של הסכין לקלף. האם הצד אחד כל הזמן נוגע בירק והצד אחד נוגע בקליפה, אף פעם לא מתהפך, לא שומרים. אז מה ההבדל אם זה סכין לקילוף או סכין אחרי קילוף? אותו סכין נוגע גם בקליפה וגם בירק עצמו. אני לא מוצא מקום שצריך להקפיד דווקא על סכין מיוחדת לקילוף. מי שהוא רוצה, בבקשה, אבל בעיקרון אני חושב שלא חייבים. דבר נוסף בפירות וירקות, פירות יבשים. פירות יבשים אנחנו לא אוכלים בפסח. בשולחן ערוך כתוב שנוהגים לא לאכול פירות יבשים בפסח, והסיבה, בגלל שבדרך כלל זה מיובש בחוץ, לפחות פעם כך היו מייבשים בשמש, וממילא יש מצב שהציפורים מביאות איתם כל מיני חמץ שהם לקטו מהבתים, ואז יכול להיות מורב חמץ. יכול להיות, גם היה הסדר שהיו מפזרים על זה קמח כדי שזה לא ידבק אחד לשני, ולכן יש חשש של חמץ, וממילא לא אוכלים פירות יבשים. אז גם היום שהחששות האלה הם רחוקים, בכל אופן, כיוון שבשולחן ערוך כתוב שלא אוכלים פירות יבשים, אז לכתחילה משתדלים לא לאכול פירות יבשים. תמרים לא נחשב לפירות יבשים, כי תמרים לא משאירים אותם לייבוש. ככה הם על העץ, כותבים אותם מהעץ,
במצב כמו שאנחנו רואים זה נראה כאילו מיובש, אבל זהו הצורת גידול שלו ואפשר לאכול תמרים. יש מקומות בארץ שמייבשים בכל זאת כי זה יוצא יותר לח, בדרך כלל אין בזה בעיה. מה שכן יצטרכו לקרב כמובן. לא חושב שבבית אתה מייבש אין בעיה. דיברתי על לקנות פירות יבשים מבחוץ ולאכול. יש כאלה שיש להם בעיה בעיכול והם צריכים שזיפים בשביל להקל על המעיים, בפרט בפסח שאוכלים הרבה מצות לפעמים, וכל אחד איך שזה אצלו. יש כאלה שזה יוצר להם בעיות במעיים, אצל אנשים מבוגרים עוד יותר, והם זקוקים לשזיפים בשביל פעולת מעיים תקינה. מתירים להם בדרך כלל ועושים לכם שזיפים כשר לפסח. אבל לכתחילה זה רק מי שצריך, כיוון שיודעים שהיום לא מייבשים בחוץ אלא בתנור ולא מערבים קמח, אז מתירים למי שבאמת צריך. לכתחילה אנחנו לא רוצים לאכול פירות יבשים. אגוזים בפסח. באופן כללי אין לנו בעיה עם אגוזים כי מקלפים, אוכלים רק את מה שבפנים. פעם היו מחפשים אגוזים בלי חותמת, כי החותמת היה, יש על כל אגוז, יש אגוזים שעל כל אגוז יש חותמת. זה חותמת שהיא היו עושים את זה מאלכוהול, ולכן חששו לפסח, נזהרו ורצו בלי חותמת. זה הידור מיוחד, ואחרי הכל החותמת לא עוברת את הקליפה, ואני חושב שאפשר להשתמש. מצוי היום גם בלי חותמת, בלי בעיה. גרעינים, ישנם כאלה ששואלים מה גרעינים? זה קטניות. נכון, גרעיני חמניה זה קטניות. גרעיני חמניה זה הגרעינים השחורים, זה קטניות. אבל גרעיני דלת זה לא קטניות, זה דלת. דלת זה ירק, ויש לה גרעינים אבל זה לא קטניות, וממילא גרעיני דלת אפשר לאכול. גרעיני אבטיח זה לא קטניות. אבל מה? ברור, אני אומר את זה רק בשביל שנדע שאם יש כאלה שאוכלים, זה לא נקרא קטניות. אנחנו לא נאכל את זה כי אנחנו צריכים להכניס את הקליפה לשוך הפה בשביל לפצח, וזה לא מצב. אף אחד לא יעמוד להיפצח עם הידיים את הגרעיני דלת בשביל לאכול כך. בכל אופן, אבל לדעת, זה לא קטניות. בואו נראה, מעבר למוצרים האלה, המזון עצמו, יש מוצרים נלווים למזון. דבר ראשון, כלים חד פעמיים. כלים חד פעמיים זה פלסטיק בעצם. זה לא הפירוש שבכלי עצמו יש חמץ. אין חמץ בכלים עצמם. הכלים עצמם הם בלי בעיה. למה אנחנו בכל זאת רוצים כלים חד פעמיים עם השגחה, עם הכשר לפסח? פשוט. אנחנו מוציאים את הכוס מהשקית, לא שוטפים אותה לפני שמשתמשים. או צלחת חד פעמי, אף אחד לא הולך לשטוף את הצלחת לפני שהוא משתמש. אחרת לא צריך חד פעמי. מוציאים מהשקית ומשתמשים. עכשיו בואו תבינו, מי שאורז את הכלים חד פעמיים זה בני אדם. בני אדם צריכים לאכול, והם לא אוכלים חודש לפני פסח רק מצה. הם אוכלים חמץ. הם עשו ארוחת בוקר, אכלו חמץ, ואחרי זה באו לארוז את הכלים לפסח. עשו הפסקת 10, אכלו פיתה, באו לארוז את הכלים לפסח. שלא לדבר על מצבים שבאמצע מנשנשים, איזה בייגלה או משהו כזה שנשאר לשלוח מנות, תוך כדי העבודה באריזה של הכלים החד פעמיים. כשאתה מוציא את הכלי, הוא יכול להיות מלוכלך בפירורי חמץ. ולכן צריך השגחה על האריזה של הכלים החד פעמיים,
שיהיה השגחה שזה נארז בזהירות לפסח. וזה אומר שיש משגיח שהוא מפקח שהארוחת בוקר אוכלים בחדר אוכל ולא מכניסים אוכל לעולם הייצור, שאחרי הארוחה כולם מנערים את הבגדים, לובשים סינרים ועובדים, וכשרוצים הפסקה לאכול מורידים את הסינרים, נכנסים לאכול, שוב פעם מנערים את הבגדים, לא אוכלים תוך כדי עבודה, ואז זה נארז בהשגחה לפסח. לכן זה מאוד חשוב. בפרט, סיפרתי כבר כמה פעמים, חלק מהמוצרים האלה שאורזים באריזות, החד פעמי שאורזים, זה עבודה שנותנים לאנשים מוגבלים. מחפשים כל מיני מסגרות לאנשים מוגבלים שיוכלו לעבוד ולהתפרנס. אז זה עבודה לארוז את החד פעמי, נותנים לאנשים מוגבלים. מה עושים? יש לכל אחד טבלה עם 100 חורים בטבלה. הוא צריך להכניס כפית בכל חור. אחרי שהוא הכניס כפית בכל חור, לא צריך הרבה IQ בשביל זה. אחרי שהוא גמר להכניס, מוציאים את המדף מלמטה והכל נופל לתוך השקית, יש 100 בשקית. זה עבודה של אנשים מוגבלים. והאנשים המוגבלים הם לא יודעים לשמור על ניקיון. וזה מאוד קשה, צריך זהירות לפסח, אני לא רוצה לתאר איך נראים האנשים המוגבלים. אחרי האוכל וכולו וכולו, אז אי אפשר לראות שזה יהיה נקי לפסח, אלא אם כן יש השגחה שיודעים שמה שנארז לפסח הוא נארז בהשגחה. מה שכן, אם אנחנו רואים כלים חד פעמים שמגיעים ארוזים לא בתפזורת, אלא בצורה מסודרת, יש חבילות שזה עומד כמו חיילים, ליד השני ככה, מאוד יפה מסודר, זה מכונה שאורזת. אם מכונה אורזת אז לא מגע יד אדם, אז אין בעיה, ואפשר להשתמש גם אם אין על זה ישר לפסח. התחילה, ודאי שעדיף עם כשרות לפסח. כל זה דיברתי על כלי פלסטיק חד פעם. בנוסף, יש כלים חד פעמיים מנייר. בארץ פחות מצוי, בחוץ לארץ מצוי הרבה. צלחות נייר, פשוט נייר. נייר קשיח יותר, עם ציפוי מבריק כזה, יש כל מיני הדפסים, אבל זה מנייר. אי אפשר להשתמש בזה לפסח. אני לא חושב שיש עם הכשר. בשנים האחרונות כוסות נייר יש עם הכשר. אני מאמין שזה בסדר. אני אסביר למה. למה בנייר אי אפשר להשתמש? הנייר הזה של הכלים החד פעמיים הוא קשיח. זה לא כמו הנייר הזה שאנחנו משתמשים. הוא קשיח, שהוא יחזיק את האוכל. איך עושים אותו? שהוא יהיה קשיח. מערבים בו עמילן ודבק, ובשביל שהוא יהיה חזק. העמילן הזה יכול להיות עשוי מחמץ. אני אסביר, נגעתי בעמילן, אני אסביר מה עומד מאחורי כל הנושא הזה של העמילן. עמילן אפשר לעשות בדרך כלל עושים משלושה דברים. או מתפוחי אדמה, שזה הקמח תפוחי אדמה, מי שמכיר זה בעצם עמילן, או מתירס, קמח תירס שעושים ממנו עמילן, או מחיטה. גם מחיטה עושים עמילן. עכשיו תשאלו, מה חיטה לעשות עמילן? מחיטה אפשר לעשות לחם, אפשר לעשות מצות. למה לעשות מזה עמילן? אז פשוט בחוץ לארץ, בארצות הברית, יש שנים שבהן יש עודפים גדולים מאוד של חיטה. והממשלה בשביל לשמור על מחיר שוק, הם משמידים חיטה, שופכים לים, כל מיני פעולות שעושים להשמיד את החיטה כדי שיהיה פחות לשמור על מחיר השוק. וממילא אחד מהפעולות שעושים, שולחים את זה למפעלים שייצרו עמילן מהחיטה. ולכן מצוי, בפרט מנייר שמגיע מחוץ לארץ, שיש בו עמילן חיטה. ואז זה חמץ. אם זה בא במגע עם אוכל, העמילן מתפורר ויוצא מתוך הנייר ונכנס לתוך האוכל, וזה ראוי לאכילה. כאלה אומרים, זה לא ראוי לאכילה, זה לא ראוי לאכילת כלב. אז זה נכון שאין בזה איסור בלרוב ולמוצא, כל זמן שזה בתוך הנייר. אבל זה בא במגע עם מזון, זה נכנס לתוך המזון, זה נמס וזה ראוי לאכילה. שמים חומרים בצלחת רק כאלה שראויים לאכילה.
וממילא יש בזה בעיה לא להשתמש במוצרי נייר, אלא אם כן יש לזה השגחה. יש נייר, אז כמו שאמרנו בכלים החד פעמי, אותו דבר מפיות נייר, נייר לשים על המדפים שרוצים במטבח, על המדפים של חמץ לחסות עם נייר, כל מיני דברים כאלה, לקנות נייר כשר לפסח. זה נייר שנבדק, או שאין בו המילן, או שנבדק שהמילן שיש בו הוא לא המילן חמץ. זה יכול להיות המילן קטניות, זה אנחנו כבר לא עד כדי כך נזהר שהמילן, תודה, לא נזהר עד כדי כך שהמילן קטניות אולי ייכנס משהו, זה לא עושה במשהו. בכל אופן צריך לראות מפיות, מפות נייר, נייר ששמים לכיסוי מדפים, שזה יהיה כשר לפסח. עכשיו, הרבה פעמים אנחנו קונים נייר לניגוב ידיים. אתן לכם דוגמה, רק להמחיש, כן? דיברנו על הכשרים. היה מאפיית מצות, שהשתמשו שם בנייר לניגוב ידיים. הנייר שמשתמשים לניגוב ידיים, בודקים אותו לפני השימוש, לראות שהוא נקי ואין בו המילן. או שהוא מגיע עם הכשר, שבדקו שזה המילן כשר. אבל אם יש בו המילן, אי אפשר להשתמש. היה מאפיית מצות, התחילו את האפייה חצי יום של האפייה, והמשגיח שואל, הנייר הזה של הניגוב ידיים, בדקו אותו? הוא נקי? כן, לא בדקו. שלחו לבדיקה, יש בו המילן. פסלו את כל המצות שאפו באותו חצי יום, זה נזק גדול מאוד. מי שיודע כמה עולה קילו מצות? ופסלו את כל המצות האלה כי נגבו את הידיים במגבות, בנייר כזה שהיה בו המילן, ואז נשאר משהו חמץ על הידיים, זה מעורב בתוך המצה, אז פסלו. אז צריך להבין, גם כשאנחנו לוקחים נייר לניגוב ידיים, שיהיה כשר לפסח. ברוך השם היום יש גלילי נייר לניגוב, נייר סופג, מוכרים כשר לפסח, וזה בסדר, אפשר לשתות. טוב. אני עובר, אני חושב שמבחינת מוצרים, עוד כמה נקודות במוצרים. מוצרי רחצה. מוצרי רחצה, אז זה כך. סבון כלים, אין ויכוח שצריך כשר לפסח. זה בא במגע עם הכלים, נשאר משהו על הכלים, חייב שיהיה כשר לפסח. כשאנחנו מדברים על סבון לגוף, שמפו, סבון רחצה, או כל מיני דברים כאלה שמשתמשים לגוף, אנחנו צריכים להבין, כשם שחמץ אסור באכילה, הוא גם אסור בהנאה. אז אם השמפו הזה יש בו תערובת חמץ, ויש הרבה פעמים שהבושם הוא על בסיס אלכוהול וזה תערובת חמץ, או שיש עמילן בסבון עצמו, על החוט שיש בסבון, שמים ויטמין E, שוויטמין E זה בעצם שמן נבט, יכול להיות שמן נבט חיטה, שזה חמץ, או כל מיני דברים כאלה שיכול להיות חמץ. נכון שאנחנו לא אוכלים את זה, אבל הגוף נהנה מזה, וכשהגוף נהנה, הנעת הגוף זה כמו אכילה, וחמץ אסור גם בהנאה, וממילא צריך להיזהר לקנות סבון כשר לפסח, ויש סבון כשר לפסח, שמפו כשר לפסח, יש סבון כשר לפסח, שמפו. אותו דבר גם דודורנט. דודורנט גם יכול להיות, יש לפעמים המילן בתוך הדודורנט, יש שם ריח שהוא יכול להיות על בסיס של אלכוהול חמץ, ולכן צריך לראות או דודורנט כשר לפסח, או מה שאני מציע, לא יודע כמה זה עוזר, אבל לפחות לפסיכולוגית זה עוזר, יש אבן מינרלי שקונים כתחליף לדודורנט, ששמים, זה בריא יותר נחשב, וזה מונע הרבה זמן ריח שיער,
וניתן לקנות בבתי מרקחת, שם לא צריך הכשר. זה פשוט אבן כזה. עכשיו, כשמדברים, ברוך השם, אתם באים גם מבתים, ישאלו אתכם בבית, אם רוצים להשתמש בקרם, קרם ידיים או קרם גוף, או עודן ששמים על השפתיים וכן הלאה, כל מיני דברים ותמרוקים שרוצים להשתמש, אז צריך ככה לזכור. דבר ראשון, בושם זה חמץ. פשוט. בושם, הבסיס של בושם זה אלכוהול. אלכוהול, הרבה אלכוהול עשוי מחמץ, עשוי מחיטה. וממילא צריך, בפסח לא משתמשים בבושם. לא רק שלא משתמשים, צריך למכור את זה בחמץ. ואם לא מכרו בחמץ והשאירו את הבושם, זה בעיה אחרי זה שיצטרכו להשמיד את הבושם, כי חמץ שעבר עליו הפסח אסור בענן. וממילא חבל על להפסיד את הבשמים, למכור אותם בחמץ. הדברים האלה שאין בהם בושם והם לא נכנסים בפה אלא רק על הגוף, כיוון שזה לא דבר של חמץ שהגוף נהנה מזה, אלא זה רק עניין של מראה וכדומה, אפשר להשתמש, מה שמורחים צבע וכדומה. שפתון צריך אפשר לפסח, זה כבר נכנס לשפתיים, זה נכנס לפה, צריך קשר לפסח. כמו שאני אומר, יש כאלה שמתקשרים, אי אפשר בלי שפתון, אז שני דברים, או שתאכלו סלק, או שתנשכו את השפתיים, ואז זה נהיה אדום. אבל בזה מסתדרים פסח בלי שפתון. לצחצח שיניים בפסח. משחת שיניים, יש קשר לפסח, אבל מי רוצה להכניס בפה דברים שנעשו מחוץ לבית? נכון, זה קשר לפסח, אבל זה נעשה מחוץ לבית, ואתה הולך ומכניס את זה לפה בפסח, אנחנו לא רוצים. אז בואו אני אגלה לכם. כל המשחת, יש כאלה שחושבים שהמשחת שיניים זה כמו סבון. את הגוף, אתה רוחץ מקלחת עם מים, או שאתה רוחץ עם סבון, אז זה מוריד לכלוך באופן אחר. המשחת שיניים זה לא סבון. אין, לא מכניסים סבון לפה. הניקוי של השיניים נעשה בעזרת המברשת בלבד. המשחה היא עושה קצף, היא נותנת הרגשה טובה, יש בה חומרים שמשאירים ריח טוב בפה, יש בהם חומרים שחודרים לתוך השן ושומרים על הבריאות של השן, אבל זה לא במיידי, זה במשך תקופה נספג הפלואוריד בשן וכדומה, ואז זה שומר על בריאות של השן. שבוע אחד בלי משחת שיניים, באחריות שהשיניים יישארו אותו דבר. פשוט, אם רוצים, לא מוותרים על צחצוח שיניים, וצחצחים שיניים עם מברשת בלי משחה. זה נקי אותו דבר, באחריות. אם מנקים, אז אין ריח רע. כי זה לא בקשה שלנו. ואם יש ריח, עכשיו, זה אותו דבר, אנחנו לא רוצים להכניס לפה דברים. אז זה מוצרים שלנו, זה כסף. אני לא יודע מה החומרים שיש לכם. בסדר, יכול להיות שזה קשר לפסח. אבל זה לא יוצר בהשקעה לפסח. זה לא נעשה בבית. אני אומר, שבוע אחד להשתמש בלי, אני חושב שזה לא נורא. לא יודע, כל אחד אחד שזה לא יכול ולא מסוגל, ויש לו רע מהפה ואין לו ברירה, בסדר, אז שישתמש. אם קשר לפסח כמובן. מה שכן, מברשת שיניים לקנות חדשה לפסח, לא להשתמש במברשת שיניים שהשתמשת להבריש שיניים אחרי פיתה ולהבריש אותה אחרי מצות. ברור שלא. אז קונים לפסח מברשת שיניים חדשה. דבר נוסף, לקנות חדש לפסח. חלק מכם יש להם אחים קטנים, משתמשים בבקבוקים ובמוצצים. גם זה אנחנו קונים לפסח בקבוק חדש לתינוק, מוצץ חדש לתינוק, כי הוא אכל חמץ, הכניס את המוצץ. לפסח אנחנו רוצים חדש ונקי. לא חייבים לקנות הכי יקרים, בשבוע אחד להסתדר. ככה מלמדים.
פסח. מהשוטים. אני חושב שמבחינת מוצרים סיימנו, אם נזכר עוד אני אדבר. אני עכשיו רוצה לדבר על הזהירות פסח. חלק נגענו קצת יותר בהרחבה. ישנם הרבה שיש להם סתימות בשיניים. בודדים אני מכיר שהשיניים שלהם שלמות בלי שום סתימה. יש כאלה עוד יותר שיש להם קוביות על השיניים. יש להם אישור שיניים או יש להם ברזל מאחורי השיניים. יש להם כתרים על השיניים. ויש בזה בעיה. השיניים עצמם זה חלק מהגוף, זה לא בולע. אבל כתר וסתימה שהיא עשויה מפלסטיק או עשויה ממתכת או מכל חומר שהוא, זה כבר לא חומר טבעי וזה כן בולע. ברגע ששותים משהו חם, אוכלים פיצה חמה, זה דבר שיד צולדת בו והשיניים, הסתימות בולעות חמץ. אותו דבר. אם יש פלטה, אם יש קוביות, אם יש כל דבר זר שיש בפה, כשאוכלים חם הוא בולע חמץ, וממילא אחר כך כשאוכלים חם בפסח הוא מפליט חמץ. להכשיר את זה אי אפשר. מה? אפשר לשתות משהו רותח שיש בו בועות ואז שבוע שלם אתה לא תאכל שום דבר. אי אפשר להכשיר את השיניים. יש כאלה אמורים ברנר תעשו, אל כל סתימה. תותבות, יש אותו עניין. אז רגע, העניין הוא, צריך לזכור, יש בזה בעיה. הסבא שלי, שהיה לו שיניים תותבות, היה לו שיניים מיוחדות לפסח. פשוט, הכין שיניים, זה הרבה כסף, והכין שיניים מיוחדות לפסח. היה עם זה הרבה בעיות וצרות, כי הפה משתנה במשך הזמן. אז שיש תותבת קבוע בפה, זה שומר כל הזמן על הפה. אם הפה משתנה, התותבת משתנה יחד איתה. אבל כשזה משנה לשנה, וזה השתנה משהו בפה, זה כואב ולוחץ. היה אוכל מצות, צריך שיניים בשביל לאכול מצות, היה לו שיניים מיוחדות לפסח. הצעירים לא מבינים, שיניים מיוחדות לפסח. נוציא אותם, נכניס חדשות. אבל אנשים מבוגרים יש להם שיניים תותבות, אפשר. שיניים מיוחדות לפסח. אצלנו אין לנו שיניים מיוחדות לפסח, יש לנו סתימות, יש קוביות. מה שנכון לעשות, כל אחד לפי איך שהוא מסוגל, ההידור הנכון הוא לא לאכול ולשתות חם בפסח. לא לאכול ולשתות חם זה לא הפירוש שצריך להיות כמו גלידה קפוא. כן? לא אוכלים בפסח. אבל צריך שיהיה פחות מיד צולדת. יד צולדת זה 40-45 מעלות. זה יד צולדת. אם זה פחות מיד צולדת, אפשר לאכול ולשתות בפסח, זה לא מפליג. תמיד יש כאלה ששואלים אחרי השיעור, רגע, אם הפירוש שאני אוכל חם אז זה מפליט, אז מה הבעיה? אני אוכל חם לפני פסח, זה יפליט, ואחרי זה לא יהיה בעיה. ההבדל הוא, זה מפליט אבל לא את הכל. בעגלת כלים, כשאני שם סיר בתוך מים רותחים, זה מפליט את כל מה שבלוע בכלי, הוא נהיה קשה. אבל אם זה לא מים רותחים, רק יד צולדת, זה מפליט, אבל רק חלק, וחלק נשאר, ולכן גם בפסח עצמו יצא מה שבלוע בסתימות, ולכן עדיף לא לאכול חם בפסח. אני לא אומר מי שלא מסוגל, זה הידור, זה קשה יותר, זה... מי שמסוגל, יש מקום להיעדר, לחכות, זה לא בעיה. מגישים לך את המרק, תעשה עסקאפר. לא תאכל מיד את המרק שהוא חם, חכה קצת עד שהוא יתקרר, תחזור איזו שיחה של הרבי בפני כולם, הם יאכלו, אתה תחכה, וזה יתקרר ואז תאכל. והדרך לדעת, סתם, אף אחד לא יושב ליד השולחן עם מדחום, לשים בצלחת לראות, זה כבר פחות מ-40 מעלות. זה לא עובד ככה. אז הדרך להרגיש, לדעת, האם
זה פחות מ-40 מעלות, האם זה יד צולדת? ואני אומר לכם גם בכלל, לא רק לפסח, תשים אצבע בפנים, בפסח לא אוהבים לשים, אבל בסדר, נגעו אותו קודם או מה, איכשהו, תתרגלו, מכניסים קצת בשפתיים ומרגישים. אבל הבדיקה עם יד צולדת, אם אני יכול לשים אצבע בפנים רבע דקה. אם זה חם ויד צולדת, אני שם, אני בורח, אני יכול לרגע לגוע, אבל להחזיק רבע דקה בפנים, זה שורף. זה יד צולדת. אם אני מחזיק רבע דקה וזה לא שורף, זה חם. אבל חם נעים, אין בעיה, זה לא יד צולדת, וזה לא מרגיש ומבליע. אותו דבר, אז אם דיברנו על חם ביחס לסתימות ולקוביות שיש על השיניים, אותו דבר גם בדבר חריף. יש בחורים שלומדים סמיכה, אז הם בוודאי יודעים שכמו שחם מפליט ומבליע, גם דבר חריף, אם זה מצטרף עם דוחקה וחורפה, זה מפליט ומבליע. זאת אומרת, דבר חריף עם דוחק, עם לחץ, זה מפליט ומבליע. לדוגמה, אם אני לקחתי סכין בשרי וחתכתי איתו בצל, הבצל נהיה בשרי. נכון שזה קר, כי הבצל הוא חריף. הסכין חתך, אז יש דוחקה, יש לחץ, זה מוציא את מה שבלוע בסכין שהוא בשר, וזה עכשיו נבלע בתוך הבצל, והבצל נהיה בשרי. שלמד צמיחי יודע, ומי שלא אז עכשיו יודע. אז זה הדין. וממילא, אם אני אוכל עם השיניים דבר חריף, אני לועס ועושה דוחקה, אז יש דוחקה וחורפה, וזה מוציא את מה שבלוע בסתימון. ולכן אנחנו בפסח לא רוצים לאכול דבר חריף. עכשיו, לכן בפסח אנחנו לא רוצים לאכול דבר חריף. מה קורה? יש כאלה שרוצים בליל הסדר, בנוסף לזה שאוכלים חסה, לאכול גם חרן. חרן שירגישו את החריפות וכולו. אז כך, מי שיש לו כל השיניים עם סתימות, מהודר יותר לא לאכול את החרן ולהסתפק רק בחסה. מי שיש לו פינה שהוא יודע ששם אין סתימות, שיאכל את החרן על אותם שיניים, ינשוך טיפה ויבלע את זה, ובזה הוא ירגיש את החריפות. עיקר המצווה של מרור זה באכילת חסה, וזה עיקר מרור, זה חסה. ויש שאומרים, אני חושב שזה באמת המקום, רבותינו נשיאנו לא היו מטפלים בשיניים, לא סתימות, לא כתרים ולא שום דבר אחר, והסיבה לזה, לא יודע, יש להיות ככה וככה, אבל מה שאני שמעתי, הסיבה לזה מצד פסח. אם יש סתימות, או בשר בחולוב, גם, זה חומרה עוד יותר גדולה, כי שם זה לא במשהו. אבל בפסח, כיוון שיש סתימות, שלא יצא ויפליט ויבליע וכולו, ולכן לא היו עושים טיפולי שיניים. הרב היה נשאר, שן אחת שהדיין נשאר אצל הרב על זה היה מגרב את החרן בליל הסדר, כדי לאכול חרן. אבל אני אומר, מי שיש לו אפשרות לאכול בפינה שאין סתימות זה בסדר, ואם לא, עדיף חסה ולא חרן. יש כאלה שיגידו אחרת, יגידו נו, אז במצב כזה אפשר להקל, כל אחד איך שהוא נוהג, ואצל הרב שהוא שואל, בסדר גמור. עכשיו, באופן כללי, כבר הזכרתי, כל הנושא של ההידורים בפסח, בעיקרון זה זהירות בפסח. אנחנו צריכים פשוט להיזהר ולזכור שכל מקום שלא ניקיתי לפסח, זה יכול להיות חמץ. צריכים להכניס לראש, גם אנחנו, יחד עם כל בית ישראל, הוצאנו את כל החמץ מהבית ושמנו אותו בחוץ. שמנו בפח, חלק נשפך מחוץ לפח, חלק שרפנו וחלק נשרף לגמרי וחלק לא, ובחוץ, ממש בתחילת הפסח, החוץ מלא חמץ. איפה שאתה רק נוגע, אז רק יום קודם הברשת שם את הכיסאות של המכונית שהיה שם בפרי. אז אף אחד לא ניקה את הגדר אחר כך.
אז יש שם חמץ, עברת, נגעת בחמץ, יכול להידבק לך ביד חמץ, ולכן אנחנו בפסח נזהרים. דבר ראשון, לא נוגעים בכל דבר. אני מאז שאני ילד, אני זוכר שהייתי הולך ברחוב והייתי נוגע, נשאר לרגע על הקיר, הייתי פסח, הייתי מכניס, היה לי משהו בשיניים, מכניס אצבע בפה, פסח, אתה מכניס, ניקית קודם את היד, איפה היא נגעה קודם, ככה הכניסו לנו בנשמה, שצריך להיזהר, אז אני לפחות קצת מזה מכניס לכם. פשוט להכניס את זה בראש, שהפה צריך שמירה, והידיים לא בכל מקום יושבים, לא בכל מקום נוגעים, ונזהרים. הרבה פעמים אנחנו הולכים בפסח, בכל המועד זה טיולים. כל המועד בכלל, כל המועד פסח זה זמן אצל חסידי חב"ד, זה זמן של חוק. סוכות צריך ללכת למקצוע מנדל מינים. בכל שאר השנה יש מבצע תפילין. אין מנוחה, כל הזמן יש לך מה לעשות. כל המועד פסח, מה יש לך לעשות? מצה בערב פסח לחלק, יהודים אכלו מצות, גמרנו. מה בפסח? אין תפילין, אין שום מצווה נוספת, אין סוכה, אין כלום. חופש. בסדר. תמיד יש מה לעשות, מבצע מזוזה, ולא, מבצע כשרות, הרבה דברים. אבל המבצעים הרגילים של הבחורים, זה זמן של איזה מנוחה. ובחורים יוצאים לבית המדרש ללמוד, ובין לבין יוצאים קצת לטייל. אז אתם יודעים, שהולכים לפארק, ורואים בפארק שישבו שם קודם ערבים, ועשו על האש, ואכלו פיתות. ובפינה השנייה ישבו יהודים להבדיל, ואכלו מצות מרובעות, שאנחנו מאוד נתנרים מזה. אנחנו לא, עכשיו אנחנו נשב על אותו מקום, שיש שם פירורים על הדשא, ויש שם על הספסל שאנחנו נשב, מי יודע מה קרה שם רגע לפני. צריך להיות ערני, לשים לב איפה יושבים, איפה מתארגנים, איפה אנחנו יכולים לשבת למצוא פינה לאכול בחוץ, זה מאוד לא נעים. יש כאלה שואלים אותי תמיד, רגע, אפשר בפסח לעשות בשר על האש? אני לא יודע, אני קשה לי עם השאלה. אסור, אני לא יכול להגיד שאסור, אבל לשים גחלים ועל זה לשים אש ואת הבשר של פסח ככה בחוץ לשים ולעשות על האש, לא יודע, לי זה קשה. אבל אני לא אומר שאסור. צריך להיזהר, לבדוק את הגחלים, לראות שלא מורד שם לחם. יש, שתדעו, הערבים מכינים את הפחמים, הוא אכל פיתה, נשאר לו חתיכה, הוא תומך בפנים, ולא תמיד זה נשרף. אז לבדוק באמת שזה פחמים נקיים. בסדר, אני לא אומר שאסור, זה לא נעים. אני לא אוהב. אז ממילא, כשיוצאים בחוץ, יוצאים לפארקים, בכל המקומות, להיזהר איפה יושבים, אז לנקות את המקום לפני שמתיישבים. להצטייד מראש עם טישו, עם מגבונים כשרים לפסח שאפשר יהיה לנקות, ולראות מה שאפשר לעשות, בכל אופן להיזהר. ואחרי כל זה, לשמור כמובן לא להכניס אצבעות, ידיים לתוך הפה. נגעת, עשית, ניקית, עדיין. אי אפשר לדעת ולהיזהר מה שמכניסים לפה. אותו דבר שבאים הביתה. אז כבר הזכרתי, באים הביתה, דבר מבחוץ, גם אם שמרנו על הידיים מששניות הן, והם אי אפשר לדעת בכל זאת איפה נגעו, ולכן דבר ראשון שופטים ידיים, באים הביתה, שופטים ידיים, לדעת שחיכיתי את הידיים, ורק אז מתיישבים לאכול או לגוע בכל דבר שהוא, לדעת שניקינו ולא נכנס חמץ. הלאה. אני חושב שהזכרתי, אבל אני אזכיר עוד פעם שזה חשוב להכניס את זה לדיס. הרצפה זה חמץ גמור, פשוט כך. לזכור, הרצפה זה חמץ, גם ספונג'ה, הרצפה זה חמץ. באתי מבחוץ עם פירורי חמץ, וממילא אם אוכל נפל על הרצפה, אז אנחנו, זה הפעם שהאוכל נגע בחמץ. זה ההתייחסות.
עכשיו השאלה מה זה? אם זה כלי שנפל על הרצפה, אם הכלי קר, אז נכון, זה כלי שנגע בחמץ. אבל אני יכול לקחת את הכלי, אני יודע שיש שנוהגים אחרת, אבל אני חושב שמצד הדין זה נכון כך לעשות, כך גם אני למדתי בבית. אם זה כלי קר שנפל על הרצפה, אפשר לשטוף אותו בכיור, לנקות אותו, ולא קרה שום דבר. ניקיתי אותו גם אם, לא שהוא נגע בחמץ, שראיתי חמץ. אני אומר, הרצפה זה חמץ, אז זה נגע ברצפה, אז אני שוטף אותו, ואחרי זה אפשר להשתמש. אם אבל זה כלי חם שנפל על הרצפה, אי אפשר להשתמש. לא רק שלא יעזור שטיפה, אי אפשר גם להכשיר אותו בפסח. כי בפסח הכשרה לא מועלת. אני הסברתי אתמול למה הכשרה לא מועלת בפסח? לא הסברתי, אז אני אסביר. תראו, בפסח עצמו אנחנו יודעים שחמץ בפסח במשהו. ובעצם בכל מצב של הגלת כלים מתעוררת שאלה. אני לוקח סיר טרף, מכניס אותו לתוך המים הרותחים, ואני אומר שכל מה שהיה בסיר נפלט לתוך המים שבסיר הגדול, והסיר נהיה כשר. רגע, אבל אחרי שהוא פלט הוא גם בולע חזרה מהטריפה שיצא לתוך המים שבסיר הגדול. אז איך פתאום הסיר נהיה כשר? נו, כולם יודעים את התשובה. נכון? אגב, ליטורית למפלט, ליבולה. כיוון שהוא טרוד לפלוט החוצה את מה שבלוע בתוכו, אז הוא לא בולע ממה שיש בסיר. אוקיי. זה הכל טוב ברגע הראשון. שמתי בתוך המים רותחים, הוא טרוד לפלוט החוצה, אז הוא לא בולע חזרה. אבל זהו, הוא גמר לפלוט. עכשיו, מה? כל הזמן הוא פולט עד הרגע שהוא בחוץ, הוא גמר לפלוט. אחרי שהוא גמר לפלוט, למה אז הוא לא בולע חזרה? והתשובה היא, יש 60 כנגד מה שבלוע בסיר. הסיר נכנס לתוך הסיר הגדול, במים שבסיר הגדול יש 60 כנגד הטרף שבלוע בסיר. וממילא זה בטל ב-60. אז גם אם הוא בלע חזרה, היתר רבולה. הוא בלע כבר דבר שהתבטל, ולכן זה קשה. כל זה טוב כל השנה. כשמגיע לפסח. ובפסח איסור חמץ הוא במשהו, אין דבר כזה של ביטול ב-60. אז אם הכלי בלוע מחמץ, הוא יצא לתוך המים, הוא גמר לצאת, הוא בולע חזרה מהמים. זה בטל ב-60, זה פסח. אין ביטול ב-60. וממילא אי אפשר לעשות עגלת כלים בפסח. מה עושים? מה שאנחנו עושים עם כלי חם שנפל על הרצפה, שמים אותו בצד, ובמוצאי הפסח מכשירים אותו. אחרי פסח כבר איסור חמץ הוא לא במשהו, ואז אני יכול להקהיל את הכלי, והוא חוזר להיות כשר לפסח. ואני אומר, ואני אחזור ואומר שוב, לא להשאיר אותו לשנה הבאה ולהשתמש בשנה הבאה. זה לא עוזר. זה כלי שבלע חמץ. זה לא עוזר בשנה הבאה להשתמש בכלי שבלע חמץ. לכן, או ששמים עליו פתק שלא ייפול ממנו עד השנה הבאה. להגיד שהוא חמץ והוא צריך הכשרה, אם אין לך זמן במוצאי הפסח להכשיר, או שתכשיר במוצאי הפסח, כדי שתהיה רגוע ששנה הבאה, הכלים שלך כולם בסדר. יש כן דבר, למה אני מדגיש את זה? יש דבר שמבלבל, ולכן יש האלה שמים בצד ואחרי פסח, לשנה הבאה. וזה עוזר רק לגבי שרויה. מה פה? זו הזדמנות לדבר על שרויה. אנחנו נזהרים בשרויה בפסח. כן? אנחנו נזהרים לא לאכול מצה שבאה במגע עם מים. אלתר רבי כותב את זה בשולחן ערוך, שרואים בפועל על המצה, ומי שיסתכל, וניסיתם פעם להסתכל, אז תראו במבט מקרוב, המצה מלאה בנקודות לבנות. הנקודות לבנות האלה זה קמח שהוא לא נספק טוב עם המים, והוא נשאר על גבי המצה. אז שאלו, אז רגע, אז זה חמץ, זה לא רק הידור של שרויה, אז זה לא ממש כך. למה? הקמח הזה נכנס לתנור,
הוא קמח שהקלייה בתנור, וממילא זה לא כל כך פשוט שהוא נהיה חמץ, זה הידור, להיזהר בכל אופן בשרויה שזה לא יבוא במגע עם מים, אבל זה הידור. זה לא הפירוש שכלי שאכלו בו שרויה הוא נהיה חמץ. כלי שאכלו בו שרויה אנחנו באותה שנה לא משתמשים. אם קרה שנפל מצה לתוך הצלחת וזה היה מונח שם, אם מיד הוצאתי אז עוד לא הספיק שום דבר, זה בסדר. אבל אחרי זה גיליתי שהיה מונח מצה בתוך הצלחת, צלחת הזו שמים בצד. שנה הבאה אפשר להשתמש. למרות שלא עבר שנה שלמה, זה קרה בשביל של פסח, ואני אשתמש בזה בליל הסדר, אז זה עבר שנה פחות שבוע, לא משנה. זהו המנהג בזהירות של שרויה, שבכלים האלה בשנה הבאה כן משתמשים. אותו דבר, בכלים של פסח, במוצאי הפסח, אנחנו משתמשים שרויה ואפילו בדווקא. כולם יודעים שבאחרון של פסח בחוץ לארץ, בתוך הכלים של פסח שמים מצה בדווקא, עושים קניידלח ואוכלים שרויה בדווקא, ובאותם כלים שנה הבאה משתמשים בפסח, לא מכשירים אותו. משרויה לא צריך להכשיר, זה חומרה, זה הידור, ולכן לא מכשירים, אבל זה בשרויה. אם כלי נפל על הרצפה, הוא חמץ, הוא חשש חמץ, ולכן לא משתמשים לפני הכשרה, לא עוזר לשמור לשנה הבאה. אמרתי, כלי שנפל על הרצפה כשהוא חם. אם יש כאלה שאצלם בבית כל כלי שנפל על הרצפה, אפילו אם הוא קר, שמים בצד, בבקשה. לא צריך להכשיר, לשתות, רוצים, ישימו בצד. אבל שלא יבוא מזה לטעות שגם חם ישימו בצד וישתמשו שנה הבאה. חייב הכשרה. עכשיו, זה דיברנו על כלי שנפל. אוכל שנפל על הרצפה. אז זה תלוי. אם זה דבר קר ואפשר לשטוף ולקלף אותו, אפשר לשטוף, לקלף, להוריד את השכבה שהיה על הרצפה ולהשתמש. אבל אם זה דבר חם, הוא נהיה חמץ. שמים אותו בצד, אם רוצים, מקריבים אותו לאחרי פסח. בפסח אי אפשר להשתמש בו, ואם זה דבר קר, אבל זה אוכל, זה תבשיל, זה עוף מבושל, נפל על הרצפה, אי אפשר לשטוף, אי אפשר לקלף, אנחנו לא אוכלים את זה. עכשיו ההכנות שאנחנו עושים מעצמנו לפני פסח, צריך לזכור, אנחנו אכלנו 5 דרך, כן? ויש מנהג, דרך אגב, הזדמנות שנדע שיש מנהג כזה. המנהג הוא שבערב פסח בבוקר אוכלים חמץ. זאת אומרת, הרבה יותר נוח לגמור עם החמץ, לאחרי בדיקת חמץ הבית נקי, אין יותר חמץ וגמרנו. אבל יש מנהג. אני זוכר, הסבא שלי היה מספר שזה היה השנה של ערב פסח שהיה מאוד לחוץ אצל הרב הרש"ב בבית, אני חושב שזה היה אותה שנה ראשונה, ובכל אופן בערב פסח בבוקר אמר הרב הרש"ב, הביבולקה מתמילך לפני שמירת הזה. על הבולקה זה לחמניה. לחמניה וחלב לא נוותר. זה עניין, כן? יודעים שלא האוכל תפס מקום. יש שם עניין של ערב פסח בבוקר לפני זמן איסור, היו אוכלים חמץ, מאז שאני ילד אני זוכר, שאלו, נו, אכלת כבר חמץ? כבר גמרת? מי צריך לאכול חמץ? לא, ככה סדר, אכלו חמץ, אכלו לחם, לחמניה עם חלב, לא רצו חם, ככה קרוב לפסח עם שיניים וכדומה, היו אוכלים חלב קר עם לחמניה, ואכול חמץ בערב פסח. אני לא אומר שזה חובה, אל תקבלו את זה כהידור, זה באמת קשה עם הבית נקי, ופתאום להיכנס עם חמץ זה בעיה. אלה שיש להם מטבח של פסח, ואת המטבח של חמץ סוגרים לכל הפסח, יש להם עוד פינה של חמץ, זה יותר קל. בכל אופן, אחרי שאכלנו חמץ, צריך טוב לצחצח את השיניים. לצחצח את השיניים ולראות שלא נשאר חמץ בין השיניים. לעשות את זה לפני זמן איסור חמץ. כן, יש
זמן איסור חמץ שמתפרסם בלוחות. דרך אגב, המנהג אצלנו, לא כולם נזהרים בזה, שאלתר רבי מרחיק בכל דבר של איסור תורה, מרחיק 3/4 שעה לפני הזמן. כך אותי לימדו, שהזמן איסור חמץ שמופיע בלוח, אנחנו מסיימים אכילת חמץ 3/4 שעה קודם. זמן איסור חמץ, אנחנו 3/4 שעה קודם כבר גומרים את המכירת חמץ לגוי, שורפים ואומרים כל חמירו. זאת אומרת ש3/4 שעה לפני הזמן בשביל להרחיק מהזמן איסור. אבל בכל אופן, לפני זמן איסור לצחצח טוב את השיניים. רצוי להשתמש בחוט דנטלי או בכיסם בין השיניים, להוציא. מאוד לא נעים שבליל הסדר פתאום משהו יוצא לך מבין השיניים. עוד לא אכלת שום דבר ויחד עם המצה לא יודע מה יצא שם. אז זה לא נעים. תטפל בשיניים לפני. אותי לימדו, ואני מספר לכם, כל אחד יעשה איך שהוא רוצה, היו מצחצחים שיניים אחרי, לפני זמן איסור, עם מלח גס. היו לוקחים את המברשת, טובלים בתוך המלח גס, כי לטובה זה נדבק על זה, ומשפשפים טוב את השיניים. זה פעם אחת בשנה שהשיניים באמת יוצאות מבריקות. חלק מהחניכיים גם, בסדר. זה תמיד היה הקושי בליל הסדר שאוכלים מצה והחניכיים פצועות מהמלח של הצחצוח מהבוקר. אז צריך להיזהר, לא צריך להגזים. היום יש חוט דנטלי, אפשר לצחצח את השיניים ממלח ולשטוף טוב, יוצא קצת דם, זה לא נורא. אחרי זה לעבור עם חוט דנטלי, לנקות טוב את השיניים ולדעת הפה נקי לפסח. מי שרוצה אחרי זה לטעם הטוב שישתמש במשחק אשר לפסח, לפני פסח. טוב, בדיקת חמץ, אני מגיע לסוף. בדיקת חמץ. כבר דיברתי שבדיקת חמץ אנחנו לא בודקים בתוך הארונות וכדומה, אבל בכל הפינות שיכול להיות מונח חמץ, על ארון, בצד של הארון, לפעמים מתחת הארון, או מקומות כאלה שעלול להיווצר שם להתאסף חמץ, לבדוק ולראות ששם אין חמץ. לפעמים זה על המוזאיקה שיש בחלון, בפינה שם יכול להיות שציפור שם חמץ. ואולי ניקו ובכל זאת יש שם חמץ. זה חצר שלך, זה בית שלך, צריך לבדוק ולראות שאין חמץ. כל המקומות האלה שיכול להיות חמץ. הסדר של בדיקת חמץ, חשבתי כבר פעם לעשות את זה ושכחתי. הסדר הוא, המנהג הוא שבודקים חמץ עם כף עץ ושקית נייר, נוצה ונר. ויש כאלה שמסתכלים ואומרים, הם לא יודעים איך אוכלים את זה. איפה שמים את השקית נייר ואיפה הכף עץ ומה עושים עם הנוצה. מילא הנר בסדר, זה כמו פנס. אבל מה הנוצה עושה פה, מה הכף עץ ומה, דרך השקית נייר, אז רק לתת איזשהו, אני ראיתי איך הסבא שלי עושה, הוא ראה איך שהרב רש"ב עשה, שככה היו עושים, ככה אני למד. לקחו כף עץ, ומסביב לכף עץ בנו שקית נייר. ואני אסביר, קשה לי שהמיקרופון ביד, אבל עם המיקרופון זה הכף עץ, שמים ככה, מקבלים את הנייר, מקבלים גם בצורת השוק, מקבלים כל תמונה, ופה שמים את החמץ. ככה יצאו למטה, נייר קשור פה וקשור בצדדים, יש שקית שהכף עץ למטה, בעצם כל החמץ שעושים שמים בתוך הכף עץ, בתוך השקית נייר. זה הצורה שאני ראיתי שעשו, והנוצה מחזיקים ביד. זה לא שחייבים לטטות את כל הבית עם הנוצה. גם לא הפינות. זה עניין סגולי, עניין קבלה או מה, אני לא יודע, שלוקחים גם נוצה. אבל אפשר גם סמרטוט, אם יש מקומות שצריך לנקות, מנקים עם סמרטוט. ומנהג נוסף של 10 פתיתים. חשוב, אני אומר, כל שנה מחדש יש כאלה שאני צועק עליהם.
כי זה כואב. 10 פתיתים לא נותנים לאף ילד להחביא. לא נותנים לילדים לה. יש כאלה אצלם, הילדים יחביאו את 10 פתיתים. בוא נראה שהאבא יצליח למצוא. זה ספורט נהדר. אבל אם האבא לא מצא, הוא שואל את הילד והוא אומר, אני לא יודע, איפה שמתי? 10? 8 אולי הוא זוכר. הוא לא יודע איפה זה. האבא יהיה חייב לבדוק ולבדוק את כל הבית כל הלילה עד שימצא את החמץ. הוא יודע שיש חמץ בבית והוא לא מצא אותו, וזה בעיה. לא נותנים לילדים להחביא. אותו אחד שבודק הוא שמכין פתיתים והוא ששם אותם בכמה פינות בבית, ואז הוא יודע איפה הוא שם. אני יודע, הלכתי עם הסבא שלי לבדיקת חמץ, עם האבא שלי לבדיקת חמץ, כל שנה הפתיתים היו באותו מקום. גם על עצמנו לא סומכים, אולי נשכח. כל שנה באותו מקום, שם היו שמים את הפתיתים. זה לא בשביל לבחון אם בדקת טוב, לא זה העניין של הפתיתים. העניין של הפתיתים זה עניין על פי קבלה, זה עניין רוחני, עושים את זה. אבל זה לא בשביל לבדוק אם אכן בדקתי טוב, ולכן לא עושים עם זה משחקים. שוב, הצורה שאני ראיתי איך שהכינו 10 פתיתים, היו מכינים את זה לא 10 פתיתים נפרדים ב10 מקומות, אלא היו לוקחים 10 פתיתים, נייר אחד שמו 3 פתיתים, קיבלו את הנייר, הדביקו כדי שלא יתפזר, עוד נייר, עוד 3 פתיתים, עוד נייר, 4 פתיתים, 3 מקומות שמו, זה היה 10 פתיתים. כך אני למדתי. שאני יודע שהסבא שלי הלך לבדיקת חמץ עם הרב רש"ב בבית שבדקו, אז אני יודע שיש 100 מקום. אני יודע שאחרים יש כאלה ששמים 10 פתקים, 10 ניירות עטופים. כמובן, לא שמים את הפתיתים ככה גלויים. עוטפים אותם בנייר כדי שלא יתפזר ושמים בצד. דבר נוסף, נזהרים שיהיה בדיוק 10. וכשהיו עושים 3 פתיתים ופתאום נתפוררו עוד כמה פתיתים, היו עובדים לנקות שישאר רק 3. היה עניין רוחני בזה, היו ככה ומייצבים את הפתיתים האחרים, שלא יישאר כלום אלא רק 3. עניין רוחני, צריך 3 פתיתים. שמים את זה, אני לא אומר לכם לשנות, אני מספר מה שאני למדתי. שמים את זה ב3 מקומות. האבא כשהוא בודק הוא מגיע למקום ששם הפתיתים, הוא לוקח, שם את זה בתוך הכף עץ שעטוף בנייר כמו שהסברתי קודם, וממשיך את הבדיקת חמץ. עכשיו, אנחנו צריכים לזכור, אסור ליהודי לחיות בבית שלא בדקו בו חמץ. אסור להיות בבית שלא בדקו חמץ. ולכן דבר ראשון, בבית שאנחנו גרים בודקים חמץ. החדר מדרגות הוא גם מקום שלי, מקום משותף עם כל השכנים, אבל הוא גם מקום שלי. אם אני חי בחדר מדרגות, אני עובר ונכנס לבית ויוצא מהבית דרך החדר מדרגות, גם החדר מדרגות היה בדיקה, ולכן צריך לבדוק בדיקת חמץ גם בחדר מדרגות. לא צריך שאחד יבדוק את כל 10 קומות, מחלקים את זה בין הדיירים שומרי מצוות, כל אחד הקומות שהוא בודק, כדי שאפשר יהיה להשתמש בחדר מדרגות בפסח. אותו דבר החדר גז, אם מחליטים שלא נכנסים שם ומוכרים לגוי זה בסדר, אבל אם לא מוכרים לגוי צריך לבדוק חמץ. אני זוכר את הסבא שלי תמיד בדרשת שבת הגדול היה אומר, צריך לבדוק חמץ בארונות חשמל. יש בחדר מדרגות ארון חשמל, לפתוח ולבדוק בפנים שאין חמץ. הוא הסביר, לפעמים הילד חוזר מהחדר והאמא נתנה לו סנדוויץ' והוא היה עסוק במשחק ולא אכל את הסנדוויץ'. הוא יודע שאמא תצעק עליו, למה לא אכלת? עבדתי קשה והכנתי. אז לפני שהוא נכנס הביתה הוא שם את הסנדוויץ' בארון חשמל. אז לבדוק את הארון חשמל שאין שם חמץ, לא נשאר הסנדוויץ' של הילד. ואותו דבר בחדר עגלות, או אם יש חדר פחים, לראות אם יש שם חמץ. בדרך כלל יש חמץ, אז שופכים, אקונומיקה או נפט, לבטל את זה כדי שזה לא יהיה ראוי לאכילה. ומקום נוסף
מה שצריך לבדוק זה המכונית. משתמשים במכונית כל הפסח, צריך להיכנס למכונית, לצאת, צריך לבדוק חמץ. אז בודקים חמץ, מי שמפחד לבנה או מפחד שהמכונית ישתרק, ילך להתפרש. אבל לבדוק חמץ, בזמן שחיקת חמץ, בודקים גם את המכונית. מה? במכונית? כמה שמגיעים צריך. אני זוכר, היה שנה אחת בפסח שאני הייתי צריך מכונית, אני לא יודע לא זוכר מה היה הסיבה עם המכונית שלי, שכרתי ממישהו אחר מכונית, שאלתי אותו, בדקת חמץ? כן, בטח. אוקיי, באמצע הדרך אני פותח את המגירה בשביל להוציא את הרישיונות רכב, פח למצופה, מונח ככה. תגיד, אתה בדקת חמץ? צריך לבדוק חמץ, בקיצור, גם במכונית. עכשיו, בנוסף, אם אנחנו בבדיקת חמץ, אני מסיים עם בדיקת חמץ, סיפור ידוע ומפורסם על אחד מהחסידים של המגיד, אני חושב שזה מסופר על חסידים של המגיד, שהסדר היה שהיו חסידים מגיעים, הם היו מקבלים צורכי הסדר מביתו של המגיד, היו נותנים להם צורכי הסדר בשביל שיהיה להם לליל הסדר. חסיד היה עסוק בבדיקת חמץ, ובאמצע בדיקת חמץ, לקראת אמצע הלילה, הוא מקבל את המצות והיין שהרבא שלח לו. הוא באמצע בבדיקת חמץ אכל את המצות ושתה את היין וסיים את הבדיקה. שאלו אותו, במחרת הוא בא, הוא לא קיבל מצות, זה לא יין לליל הסדר. מה? שלחו לך? לא הבנתי, אני הייתי עסוק בבדיקת חמץ וזה לא הלך, לא הצלחתי וניסיתי ועוד פעם ולא הצלחתי וחשבתי שהרבא מרגיש אותי, שולח לי מצות ויין בשביל לעזור לי בבדיקת חמץ. אכלתי את המצות, שתיתי את היין ובאמת זה הצליח, הצלחתי את הבדיקת חמץ. עכשיו אני מבין שזה היה מצות לליל הסדר. הפירוש שהבדיקת חמץ זה לא רק לחפש בפינה, אני לא זוכר את השם, אולי אני טועה, העניין. הבדיקת חמץ, הבדיקת חמץ זה לא רק לבדוק בפינות את החמץ, אלא לבדוק בפינות הלב. שאם יש משהו חמץ, לבאר את החמץ, ולראות מכאן ולהבא שלא יהיה חמץ, לבטל אותו בלב שלם. ושוב אני מסיים כל שנה, ואני מסיים גם הפעם עם פירוש ששמעתי גם כן מהסבא שלי, שהוא דיבר, הוא אמר, כתוב בשולחן ערוך שהמנהג הוא שבערב פסח מבריקים את החלונות. אז הוא שאל, בשביל מה צריך להבריק את החלונות? זה לא חמץ, תעבור סמרטוט ותנקה וזה אין שם חמץ, זה לא מבריק. צריך דווקא וידולים בשביל שיבריק? למה? למה צריך דווקא להבריק? אז הוא לא אמר וידולים, למה אני מדבר בשפה שלנו? אז הוא אומר, הרעיון הוא אחר לגמרי. כתוב שבפסח נמשך אור גדול מאוד, נגלו עליהם מלך מלכי המלוכים הקדוש ברוך הוא גאולה. והאור הגדול הזה בכל שנה מאיר מחדש. בשביל שהאור הזה יחדור פנימה, החלונות צריכים להיות מבריקים. והכוונה היא כמו החלון שהוא לא מבריק, השמש לא טוב מאירה בפנים, גם חלונות הנפש והלב כשהם לא מבריקים, האור הגדול שנמשך בפסח לא חודר פנימה מספיק ולא מאיר כמו שצריך. צריך להבריק את החלונות, צריך להבריק את הנפש ולהכות עם כל העניינים הלא מצויים, כדי שהאור של פסח יאיר לנו, יאיר את הנשמה שלנו. להזכיר לכולם, חלק מההכנות לפסח בעניין עיקרי הכנה לי"א ניסן, הכנה של התקשרות שצריך להתכונן לי"א ניסן, להתכונן ולחזק את ההתקשרות לרבא, שהשם יעזור לכולנו שעוד בשנה הזו נוכל פסח, אולי